Hello? Hello? How you feeling? Horrible. There's something wrong with me. נתחיל מהסוף. איך קורה ששלושה רופאים בשירות בתי הסוהר בודקים עציר יום אחרי יום אחרי יום, וכלל לא שמים לב כי הוא מפגין סימנים לאירוע מוחי? איך קורה שרק 5 ימים מאוחר יותר מפונה אותו עציר לבית החולים ושם הוא כבר מאובחן בשבץ מוחי ובשיתוק בחלק מגופו? Tell them you can't talk. They said that. Doesn't matter. They don't care. כבר ביום רביעי שעבר ג' גבר בן 39 שסובל משלל מחלות רקע החל להתלונן בפני הסוהרים בבית המעצר ניצן ברמלה שהוא חש ברע. ג' נאשם שתקף את אשתו והוא עצור כבר קרוב לחודשיים, וזאת משום שלא נמצאה לו חלופת מעצר שתתאים לתנאים הנוקשים שקבע בית המשפט בשל מסוכנותו. It feels like I'm going to fall, and I don't have with me a place to sleep. They have to do something. They were killing him. הוריו ואחיו שדיברו איתו בטלפון בשבוע שעבר שמעו ממנו כי הוא מתקשה להזיז איברים, ושמו לב שדיבורו הקולח בדרך כלל הפך מבולבל. If anybody had done an examination, a proper examination, it would be obvious to anyone who had any medical training that he was in very great danger. בימים חמישי ושישי ראו את ג' שני רופאים של שב"ס, אך בסיום הבדיקות הוא הוחזר לתאו. משפחתו שניסתה לסייע לו צלצלה עשרות פעמים לבית המעצר כדי להשיג לו עזרה, אך ללא הועיל. הבן שלי עלול למות. יש לו סוכר, יש לו... אני יודע, אני לא סוער. כן, אבל הוא לא יכול לדבר, הוא מדבר שטויות. את צריכה מתקשרת לבית סוהר ואומרת להם את זה. אני אמרתי להם וזה לא חשוב להם. אני יכולה להתקשר למזכירות ולעשות בעיות, לצעוק. ואם לא די בהתראות של המשפחה, בשל עדויות על מצבו של ג' שהגיעו מעצירים אחרים בבית המעצר לעורך דינו יניב דניאל, פנה האחרון במהלך השבת באופן חריג לקצין האסירים. עורך הדין, ג' במצב לא טוב, ביומיים האחרונים הוא במצב של אירוע מוחי כנראה, מדבר בבלבול, לא מתפקד, חצי גוף משותק. קצין האסירים, הוא נבדק על ידי רופא ביום חמישי וגם אתמול. נבדק היום שוב, מדדים תקינים, ולדברי החובשים אין שום דבר חריג כרגע שמצריך שוב בדיקת רופא. עורך הדין, אני לא באמת יודע מה מצבו, אני ניזון מהאסירים באגף. קצין האסירים, אסירים באגף הם לא אנשי רפואה. גם אחרי אותה התכתבות בין עורך הדין לקצין האסירים, ראה ג' רופא נוסף שלישי ב3 ימים. גם הוא דיווח שהכל תקין, אלא שבבוקר למחרת ג' מפונה מכאן, מבית המעצר שמאחוריי, אל בית החולים קפלן ברחובות, שם הוא אובחן עם אירוע מוחי. שב"ס יצטרך לעשות פה סדר מאוד גדול במערך הרפואה שלו. המערך הזה לוקה, חייב לעשות שינוי מהותי, וגם בתי המשפט שמקבלים מסמכים מהם אודות מצבם של אסירים צריכים להפסיק לקבל אותם כי דברי אלוהים חיים. The maximum sentence for what he was accused of is 18 months. They sentenced him to the rest of his life. אסור לזלזל בכתב האישום שתלוי ועומד נגד ג' על העבירות לכאורה שביצע כלפי אשתו. אך האחריות של שב"ס, ארגון הכליאה הלאומי של ישראל, הוא לדאוג בראש ובראשונה לשלומם ולבריאותם של אלו המשלמים את חובם לחברה. משב"ס נמסר בתגובה, בסופי השבוע המענה הרפואי ניתן על ידי רופאים תורנים מתחלפים, כל הבדיקות מתועדות בתיקו הרפואי ומפאת חסיונו הרפואי לא ניתן לפרטן. כאשר נבדק על ידי הרופא ביום ראשון, הוחלט לפנותו לבית החולים, וכך נעשה.